ערב טוב לכולם, יומיים לפני פתיחת הדין, כמו ששמעתם, פחות כבר מיומיים, 40 שעות בערך, הזמן טס, הזמן קצר, המלאכה מרובה, צריכים לחטוף כמה שיותר תורה עכשיו ביומיים האלה, כל שעה לימוד תורה זה 60 אלף מצוות, זה יכול להכריע את כל הכף, זה לא צחוק. אתה יושב פה עכשיו שעה ורבע, שומע שיעור, אתה מרוויח איזה 80-90 אלף מצוות, זה לא צחוק, מה אתם חושבים? זה צחוק? אצל אנשים שלומדים כל השנה 10 שעות ביום, אז שעה פלוס, שעה מינוס, כבר לא משנה הרבה באחוזים. אבל אצל כאלה שבקושי לומדים שעה, שעתיים בשבוע, באים לשיעורים בערב, כל שעה היא קריטית, זה יכול להכריע את כל הכף. אנחנו כידוע לכם בסדרה של אורחות צדיקים, ובשבוע שעבר סיכמנו כמה נושאים, הגענו עד השתיקה. דיברנו על שתיקה, דיברנו על שכחה, דיברנו על זכירה, דיברנו על צייקנות, שזה צרות עין. היום אנחנו מתקרבים לקראת השיעור המרכזי של הסדרה הזאת, שזה לקראת הסוף, שזה הפרק של התשובה. שזה בדיוק יבוא לפני יום כיפור, ביום שני הבא, בעזרת השם. אם תשתפו איתי פעולה, נספיק. היום אנחנו מדברים על השקר ועל האמת. כידוע לכם, אחד הדברים הסנועים ביותר על הקדוש ברוך הוא, זה אנשים שקרנים. בתורה, שהקדוש ברוך הוא רוצה להרחיק אדם מעבירה, אז הוא משתמש בביטוי תרחק, או לא תקרב. שזה בעצם אותו דבר. נגיד לאישה בנידה תומתה לא תקרב לגלות ערוותה. למשל, שרצו להגיד לך שאסור לך להיות אינטימית עם אחותך. לא כתוב לאחותך לא תקרב לגלות ערוותה. כתוב לא תגלה ערוות אחותך, כן? לא תגלה, ערוות אמך לא תגלה, אמך היא. ערוות אשת אביך לא תגלה. כל הערוות האלה שהן אסורות על האדם, שזה הכוונה גילוי עריות, התורה אמרה לא תגלה, והנה שהיא מגיעה לאישה במצב של נידה, יש מילה יתרה בתורה, לא תקרב לגלות ערוותה. זאת אומרת, אזהרה כפולה, לא רק לא תגלה, אפילו אל תתקרב שזה בטעות לא יבוא לידי נגיעות, כן? גם כשמגיע לשקר, מעניין מאוד, התורה לא אומרת לא תשקר. יש, גם זה כתוב, אבל העיקר של הציווי, מדבר שקר תרחק. זה לא מספיק שלא תהיה שקרן, לא, לא, לא. יש אנשים, הם מטבעם לא שקרנים, לא משקרים, אומרים בדרך כלל את האמת. אבל כל היום מחוברים לשקרנים, ואין להם עם זה בעיה. זו בעיה חמורה. מישהו באמת איש אמת, הוא לא יכול להיות שעה בחברת שקרנים. שקרנים זה לא רק אנשים שכל היום מספרים שקרים מהפה וצ'יזבטים והגזמות. שקרנים זה אנשים שהמהות שלהם זה שקר. הם דבקים בשקר, הם אוהבים את השקר, הם אוהבים דברים זויפים, הם אוהבים את כל האשליות של העולם הזה. כל החיים, כל המהות של האנשים האלה זה זיוף אחד גדול, מההתחלה ועד הסוף. אני זוכר שפעם התארח אצלי איזה בן אדם אחד מפילדלפיה, דרכו אני גיליתי את האוטיסטים, לא ידעתי מה זה אוטיסטים. זה הרבה שנים, קרוב ל-20 שנה. ואז הוא סיפר לי שהוא היה בזיכרון יעקב בארץ, ושם הייתה ישיבה לאוטיסטים ממשפחות דתיות. והוא סיפר לי שהוא הלך לקנות איזה רכיב למחשב בזיכרון יעקב, והוא ראה איזה ילד אוטיסט עומד ברחוב, והילד הזה, כל הילדים בשכונה שואלים אותו, איך קוראים לי? והוא יודע את השמות של כולם, אפילו שהוא לא מכיר אותם. כל ילד ששאל אותו איך קוראים לי, הוא אמר את השם. אז הבחור הזה בא אל הילד האוטיסט מתוך סקרנות, אמר לו, איך קוראים לי? אמר לו את השם. אמר לו את השם. הוא השתגע. פעם ראשונה בחיים שלי באתי לזיכרון יעקב, אני רואה ילד אוטיסט עומד ברחוב, מאיפה הוא יודע את השם שלי? מה הולך פה? הוא היה מאוד נפעם, ואז הוא יצא לכיוון היציאה מזיכרון, והוא רואה איזה אדם חרדי עם כובע שחור עומד עוצר טרמפ. תראו איך השם גלגל את זה. הוא עוצר טרמפ לחרדי הזה, לאן אתה צריך? אומר לו, אני גר פה, שם, ביציאה מהעיר.
אומר לו, בוא אני אקח אותך. תוך כדי כך הוא מספר לו, הוא היה כולו מתרגש. אתה לא תאמין מה ראיתי עכשיו, יש כאן איזה ילד אוטיסט עומד ליד החנות מחשבים וזה. אומר לו, זה בן שלי. אומר לו, מה אתה אומר? אומר, כן, אתה רוצה לבוא לדבר איתו? תראה, הוא יודע הרבה יותר משמות. אומר לו, כן, אפשר? אומר, כן, עוד מעט תהיה בבית. לקח אותו הביתה שלו. ואז הילד הגיע הביתה, והוא שאל את הילד, מה אתה יכול להגיד לי? והילד אמר לו ככה, לכן הזכרתי בזה עכשיו. הילד אמר לו, אצלם אין פוליטיקלי קורקט, אתם יודעים, הם לא יודעים לשקר. מה שהם רואים בנשמה רואה בשמיים, הם עונים. הוא אומר לו, אתה בן אדם מזויף. זה הוא מספר לי, היהודי הזה. הוא אומר לו, למה אני בן אדם מזויף? הוא אומר לו, אתה יש לך חנות שאתה מוכר יעלומים מזויפים לקליינטים השחורים שלך בפילדלפיה. שמעו אותו מה הוא אומר לו. ומרוב שאתה מתעסק עם אנשים מזויפים, גם אתה נהיית מזויף כמותם. ככה הוא אמר לו. וזה היה הפעם הראשונה שהוא ראה את הדבר. אחרי שאני שמעתי את זה, השם כמובן מגלגל עניינים, פתאום יום אחד שמעתי שיש איזה תקשור בברוקלין, שבאה מתקשרת לדבר עם איזה בן של רב, והוא ילד אוטיסט בן 12, מיד, תוך כדי עלי, היינו בישיבה באותו יום. אני והחברותה שלי, שהיום הוא רב בפתח תקווה, נסענו על המקום לשם. היו שם עוד שני רבנים, והיה איזה פעיל אחד, והיו כמה אנשים שבאו לראות את התקשור. ואז באמת ראיתי את הדבר הזה, איך הם יודעים דברים, והם אומרים דברים וכו'. טוב, בכל אופן, מה העניין? שגם אם אתה חי עם אנשים מזויפים, אתה נהיה כמותם. למשל, היום בארץ, כל החברה הזאת של תל אביב, כל הזיוף הזה, האופנה של כל הגויים מפריס, וכל הגייז, וכל הנוראיות הזאת שנפלה עלינו כרעם ביום בהיר ומשמידה כל חלקה טובה בעם ישראל, אנשים חיים, חיים מזויפים, חיים, חושבים שהם חיים בתוך איזה מגזין, באיזה סרט, מרוב שהם נכנסו בתוך החיים האלה המזויפים, הם נהיו מזויפים מכף רגל ועד ראש. וזה אחד הדברים שהתורה מזהירה את האדם. לא מספיק לו להיות שקרן. יש אנשים מטבעם לא אוהבים לשקר. להתרחק מכל דבר של שקר. מאשליות, מבלוף, מהגזמות, מדברים בטלים, משיחות בטלות, מאנשים, מכל מיני לבושים של אנשים, הכל הצגה והכל ש... כל הנשיקות המזויפות האלה וכל המסיבות שלהם ואחר כך אחד דוקר את השני בגב. על זה התורה דיברה. תכף תראו כמה ראיות, יהיה לכם קצת יותר ברור. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בלבו. טוב, השקר דע, כי כאשר ישקול האדם כסף וזהב במאזניים, הוא מבחין בין קל לכבד. אתה יודע, חתיכת זהב כבדה וחתיכה קלה, נכון? אז אתה יודע מיד. אז, כן, מיד אתה יודע. כך ישקול האדם החכם במאזניים את השקר ואת האמת. כל דבר להתבונן בו טוב טוב טוב. כתוב ככה, תשמעו, יש חילוק בין שקר לשקר. זה מקליט, ריקורד. יש חילוק בין שקר לשקר. שומעים? לא כל השקרים הם באותה קטגוריה. תכף תראו, יש כמה סוגי שקרנים וכמה סוגי שקרים. נחליט לבד כל אחד מאיתנו באיזה מחלקה הוא שייך. זה לא בושה להודות על האמת. אם אדם לא מודה בבעיה שיש לו, הוא בחיים לא יתרפא ממנה. חלק גדול מהריפוי זה להבין שאתה בבעיה. אם אתה חי בהכחשה, לא תתרפא. ככה זה אצל הנרקומנים, כל מיני, כן, דינייל. קוראים לזה הכחשה, חי בדינייל. חכו, עכשיו תשמעו טוב. יש חילוק בין שקר לשקר. למשל, אם אדם אומר על עץ שזה זהב, כל טיפש מבין שזה שקר. מה זה, זה זהב זה? כן, כן, תדע לך, תקנה את זה, זה משהו משגע. אומר, מה אתה, על מי אתה עובד? מה אתה מביא לי חתיכת קשר, אומר, קרש, וזה אומר לי שזה זהב? תסתלק מפה. כולם יסלקו אותו, למה? כי מבינים שקרש זה לא זהב.
אבל יש אחד שמביא לך נחושת, קפר. זה נראה זהב אדמדם, הבריקו את זה טוב, טוב, טוב. אומר לך, זה זהב משובח, לא 24, 28. הוא אומר, מה? אומר, כן, זה משהו משגע. ואז אתה רואה זהב אמיתי, ואתה רואה את הזה, וזה נראה לא, הבדלים לא כל כך גדולים. אומר, אולי אני באמת לא מבין. אז אתה צריך ללכת למומחה שיגיד לך אם זה אמת או שקר. זה אתה כבר לא יכול לדעת לבד. ויש זייפנים היום שמזייפים כמעט הכל, למשל יהלומים. יש יהלומים רוסיים, 20 דולר עולה, חתיכת יהלום ענקית. אפילו מומחים עם המשקפת לא בטוחים. מסתכלים, לא יכולים להגיד אם זה יהלום או לא. אנשים 30 שנה עובדים ביהלומים, מסתכלים, לא יודעים. ויש עוד זיוף חדש עכשיו שעושים יהלומים במעבדה. יהלומים מזויפים שאפילו מומחים לא יודעים. זה צריך ללכת, איך קוראים לסוכנות הזאת ב-5th Avenue? GIA. רק ב-GIA יכולים להגיד לך אם זה יהלום אמיתי או לא. אפילו מומחים גדולים עם המשקל לא יודעים. וכבר אנשים מומחים מכרו להם כאלה אבנים מזויפות. פרוססט. כמו בשיש. יש שיש אמיתי, מרבל. כמעט כל השי שמוכרים היום למטבחים, לא יודע אם ידעתם את זה, זה נקרא פרוססט, סינתטיק. זה לא אמיתי, נראה אמיתי, אבל זה הכל סינתטיק. מה שאתם שומעים? כמעט ואתה לא רואה שיש אמיתי או גרנית אמיתית. לא יכול להרגיש שום דבר. אני אומר לך, אף אחד לא יכול לדעת. זה נקרא סינתטיק, שי סינתטי, רבע מחיר, לא יודע כמה זה עולה. מה רואים מכאן? הכל מזייפים היום. אתם הולכים לצ'יינה טאון, מוכרים לך שעונים, ברייטלינג, רולקס. פעם שהם זייפו, היה עולה 15 דולר לשעון, אפילו עיוור היה רואה שזה לא רולקס. היום הזיופים כבר זה לא 15, זה 100 דולר, יש לזה משקל, אתה מזיז את זה, זה רועד, זה נראה ברייטלינג אמיתי. אנשים לא מאמינים, מה זה לא אמיתי? תראה איך זה רועד שמזיזים, איך הם עשו כזה דבר? בסין למדו הכל לזייף. זאת אומרת, ההבדלים בין אמת לשקר לפעמים הם קטנים מאוד, זה מה שאני מנסה לומר פה. אפילו הבקיעים אינם יכולים להבחין כי הם בקושי גדול. ומה עוד? יש אדם מזויף, אפילו שיודע שדרכו שקר הוא נמשך אחריו. חיים גויות. עושה עבירות. אבא שלו היה איזה צדיק, סבא שלו היה צדיק, הוא כבר היה בשיעורי תורה, שמע את מיטב הדרשנים, שמע על תיקון הברית, הכל הוא יודע. הוא גם יודע עכשיו שהוא הולך לעשות עבירה היום, וגם יעשה מחר ומחרותיים. אבל כיוון שהוא נמשך לתאווה הזאת, הוא מצדיק את הכל סביב השקר. חי חיי שקר. זאת אומרת, אדם מזויף. בגלל כל מיני סיבות ותאוות, הוא בוחר לחיות בשקר. אפילו שהוא יודע שיום אחד השקר הזה יתנפץ לו בפנים, ויום אחד ישימו אותו על מנגל ויצלו אותו טוב טוב במשך שנים רבות, על כל ההנאות המדומות שהיו לו, הוא בכל זאת בוחר בדרך הזאת. חיים חיי שעה ומבטרים על חיי עולם. ככה אמר רבי שמעון בר יוחאי שיצא מהמערה, הוא ובנו רבי אלעזר, וראו איזה אחד חורש את השדה עגבניות, לא יודע, נוטע שם. אמרו, מה? לא שעכשיו הלך גנב או שהסתובב בחוף הים. אחד שחרש את השדה, או שכתב קצת עגבניות. נתנו בו עיניהם ונשרף, מרוב שהם היו קדושים. הם לא יכלו להבין איך ייתכן שבן אדם יש לו תורה, והוא עוזב את התורה ומתעסק בעגבניות. אז הוא אמר לו אחד לשני, אב לבנו, בנו, או הבן לאב, עוזבים חיי עולם ומתעסקים בחיי שעה? איך זה יכול להיות? רמת האמת שלהם הייתה כל כך גבוהה, שאני לא מדבר עכשיו על מישהו שעושה עבירות שהם נגעלים ממנו. הם פשוט ראו בן אדם שעכשיו מתעסק בשדה בעגבניות יהודי, והוא לא עכשיו שקוע בתורה, הם לא יכלו לקבל כזה דבר. נתנו בו עיניהם בזעם והוא עלה באש. 12 שנה שהם היו במערה. הקדוש ברוך הוא החזיר אותם למערה לעוד שנה כדי להוריד להם את הקדושה. אמר, אתם תגמרו לי את כל העולם. למה? הם הגיעו למדרגות של אמת שהם לא יכלו לסבול זיוף קל אפילו.
אפילו סטייה קלה מהאמת, הם לא יכלו לסבול. היום אין דבר כמעט בעולם, חוץ מהתורה, התורה עצמה, שזה אמת אבסולוטית של הקדוש ברוך הוא, אין שום דבר בעולם ובבריאה שזה אמת 100%. אין שום דבר. כל הדברים בעולם זה אמת מעורבת עם שקר, רק תלוי במינון. לפעמים זה 90% אמת, 10% שקר. לפעמים 50-50, תלוי במינון. בכל אמת יש קצת שקר בעולם הזה. וכל שקר יש טיפ-טיפה אמת גם. רוב האנשים לא יודעים להבדיל. מסתכלים, הם לא מבינים מה האמת, מה השקר. למשל, בצדקה. רוב האנשים, רובם ככולם, נותנים צדקה למקומות שלא מועילים להם כלום. לא רק שלא מועילים להם, לפעמים גם מזיקים להם. תורמים למקומות שאסור לתרום. מוזיאון ישראל, אני יודע מה, כל מיני מקומות, השם ירחם, של כל מיני אנשים שונאי דת. הם חושבים, וואו, בנו חלקה פה באוניברסיטה על שמי. על כל דולר שנתת לשם אתה תקבל עונש. מה חשבת? זה יועיל לך בעולם האמת? במקומות שמלמדים כפירה, מסתובבים בלי כיפה, בלי ציצית, מחללי שבת, חצי מהמרצים שם הם גייז, למקום כזה אתה תורם? זה רצון השם? זה מה שיועיל לך לנשמה? ודאי שלא, אבל רוב האנשים למי תורמים? תרומות הכי גדולות בתולדות המדינה. כמעט אף אחד מהם לא הלך למוסד תורני. חוץ מהרייכמן, שנתנו 100 מיליון דולר לרב שח לישיבת פונוביץ' בצ'ק אחד, ועוד כל מיני גבירים שנותנים בשקט לישיבות, כן, התרומות הגדולות ביותר הולכות למקומות שהן נגד התורה. דברים בטלים. אז הנה לכם דוגמה, בן אדם מתכוון לעשות טוב. נתתי פעם דוגמה, אפילו בן אדם שתורם לבית חולים, תרם לבית חולים סורוקה בבאר שבע. זה טוב או לא טוב? הוא בטוח שזה אמת, וואו, אני מציל חיים. אבל איזה חיים אתה מציל? חצי מהחולים שם מחבלים. מה חשבת? לא שכחתם שהאישה באה להתפוצץ שם שנה אחרי שהצילו את חייה? לפני שנה מסרו נפש כדי להציל את הפטמה הזאת. שנה אחרי באה עם פצצות על הגוף שלה להתפוצץ בבית חולים. בכסף שהצילו את הפטמה הזאת, או את המחבל הזה, הילד הזה, שהכילו אותו יוגורט, וחביתה עשו לו, האחיות טיפלו בו במחבל, ראיתם את המחבל, לא? לפני חצי שנה בבית חולים, בן 13, בן 14 שוכב ומחייך בבית חולים, מטפלים בו. בכסף של מי מטפלים בו? בכסף של התורמים. התורם הזה מגיע לשמיים, אומר, ריבונו של עולם, נכון, אני לא הייתי דתי, לא הייתי שומר שבת, לא למדתי תורה, לא הנחתי תפילין, הכל נכון, זה עולם האמת, כאן אי אפשר לשקר. אבל תרמתי מיליון דולר לבית חולים? לא משנה איזה, כל הארץ. או אפילו פה בניו יורק. יגידו לו, נכון, כל הכבוד, באמת התכוונת לעשות מעשה טוב, לטפל בחולים, אבל בוא נראה את החולים שטיפלת בהם. יהודי, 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 צדיק, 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 ופתאום מחבל, מחבלת, אבא של מחבלים, טרוריסט, חבר כנסת שמדבר נגד היהדות, עושים צחוק, באלה גם טיפלת. אתה רוצה על זה פרס או שאתה רוצה על זה עונש? יגיד, מה, אני לא ידעתי, מה? לא ידעת, אבל זה מציאות. הצלת רוצחים שרצחו יהודים. בוא, ניתן לך עכשיו עונש. מה? איך זה יכול להיות? למה לא בדקת? למה לא בדקת? למה לא בדקת? למי אתה נתן את הכסף שלך? נתת לאיזה מחלקה במוזיאון שמלמדים כל הזמן נגד הקדוש ברוך הוא. למה לא בדקת? מה אתה נותן כסף למקום שמכיסים את השם? נתת כסף לאיזה קבוצת כדורגל, להציל אותה מפשיטת רגל. מאותו הרגע, כל המחללי שבת שבאים במכונית בשבתות לראות אותם, על כולם אתה צריך לקבל עונש. כי בגללך חילולי שבת ממשיכים. אם היית נותן להם כסף ואומר להם בצנאי אחד, שאתם לא משחקים לעולם בשבת, רוצים את המיליונים שלי? בבקשה. לא יהיו משחקים בשבת, והם מסכימים, ובהנחה ונותנים להם, כן, והם יכולים לא לחלל שבת, אז יחשב לך מצווה, מנעת חילולי שבת המוניים. הנה נתתי לכם כמה דוגמאות של דברים שנראים טוב, ויש בהם גם טוב. גם זה שתרם לבית חולים, הוא גם טיפל בצדיקים, הוא גם טיפל ביהודים. לא כולם היו מחבלים, זה ודאי, כן? אבל זה אמת שמעורבת עם שקר.
אין אמת נקייה לחלוטין בעולם הזה, רק בעולם הבא. שמה הכל ברור, שמה הכל ברור. אז בואו תראו עכשיו כמה דברים מאוד מעניינים. הוא אומר ככה, יש לך לדעת שככל שאדם נמשך בסברותיו אחר מידותיו, ככה זה משפיע על האמת שלו. בואו אני אתן לכם דוגמה. מי שעצלן תמיד יביא ראיות מהתורה למה צריך לישון טוב ולא כדאי לישון קצת ותלשן לפחות 8 שעות ותאכל הרבה ותאכל טוב ותשב שעתיים על השולחן ואל תמהר ומספיק שתלמד קצת, העיקר הבריאות. תמיד הוא יביא ראיות כדי שיצדיקו את הרצון שלו לרבוץ ולא לעשות כלום. שאמא שלו תגיד לו, איציק, למה אתה לא קם, הולך מחפש עבודה? עד מתי תשקף כאן בחדר? אתה כבר בן 24. אתה לא רוצה להתחתן, להקים משפחה וכו'. מה עונה לאיציק? בשביל מה לעבוד? אני בוטח בהשם, אני חזרתי בתשובה. יש לי ביטחון, השם זן ומפרנס איתושים, הוא יאכיל גם אותי. אבל זה כמובן שזה בלוף, כי א' הוא לא בוטח בהשם. הוא כל הזמן חי בלחצים ובדיכאונות, מה יהיה איתי? הוא בעצמו, רק הוא לא רוצה לעבוד. הוא לא רוצה לעבוד כי הוא עצלן, טוב לו. בטן גב, יושן, ישן פרקדן, ההורים טפלים בו, מביאים לו את האוכל לחדר, דואגים לו, מבשלים לו, מחפשים לו, כיף. בואו נמשוך עוד כמה שנים ברביצה. אז כיוון שהוא רוצה לרבוץ ולנוח כל היום, הוא לא אובייקטיבי. כל פעם שיש משהו שיצריך אותו לעבוד, הוא מיד ימצא ראיות למה צריך לנוח. הבנתם? או אדם שאוהב הרבה לאכול, אז הוא רוצה להצדיק את זה. צריך לאכול מזה, וצריך פחמימות, וצריך כאלה, וצריך ויטמין C, וצריך... מה לך ולדברים האלה? אלא הוא רוצה להצדיק את דרכו. או אדם שעכשיו רוצה להתחתן עם בחורה שהיא לא כל כך מציעה מבחינה רוחנית. הוא גם לזה ימצא ראיות. הוא ימצא לך איזה סיפור בתנך, ידבר איתך על שמשון ודלילה, ימציא לך כל מיני צ'יזבטים על הרוב. למה? מה, למה כל זה? כדי להצדיק את דרכו. רואים כאן שקודם כל בן אדם בוחר מה הוא רוצה להיות, או שנמשך אחרי התאוות הטבעיות שלו, ובהתאם לזה הוא קובע איזה אמת לבחור מהתורה. למשל, כל הפעמים שדיברתי נגד עישון סיגריות, ואמרתי שזה מזיק מאוד לבריאות, מי התווכח איתי תמיד בשיעורים? רק המעשנים. אף פעם לא התווכח איתי אדם שהוא לא מעשן. כל אלה שלא מעשנים הננו בראש. ודאי שזה הורג, ודאי שזה מזיק. מה השאלה בכלל? למה? הם אובייקטיביים. אין להם נגיעות בדבר. אבל אלה שהחיים שלהם זה הסיגריות, וואו, חס וחלילה שהוא לא ישכנע עכשיו פה אנשים שאסור לעשן. מיד הם נחלצים למשימה להגן על המולדת. גם אלה שמעשנים גרס, סמים, תמיד יש להם את אותם תירוצים עלובים. זה מרגיע, זה פותח את הראש, זה טוב לי, אני לא מתפקד בלי זה. זה שהוא אחר כך עצבני והוא רב עם כל העולם, והוא לא מתפקד והוא לא יכול להחזיק מעמד, והתאי מוח שלו נהרסים מיום ליום, את זה הוא שוכח לספר. רק מה הוא אומר? אין בתורה כזה דבר שאסור לעשן סמים. להפך, זה עוזר לחולי סרטן, וזה עוזר לאלה עם הכאבים, וזה עוזר למשותקים. למשותקים אולי זה מותר, אולי לחולי סרטן זה גם כן מותר. מה לך ולזה? לך יש כאבים? לך יש שיתוק? לך יש סרטן? לא. אז מה לך ולזה? רוצה להירגע? תירגע מהתורה. תירגע מזה שאתה עובד על המידות. מה, לקחת סמים ולהירגע זה פתרון? לברוח מהמציאות, לחיות בשקר? אבל אל תדאג, הוא יביא לך 100 ראיות למה מצווה לעשן סמים. הבנתם? וזה על זה הדרך. העצל יעשה כל סברותיו אחר העצלות. הכעסן אחרי כעסו. הייתי צריך לצעוק עליו, ללמד אותו לקח. מצווה. למה? כי הוא לא שולט בכעס שלו. אז עכשיו הוא מביא ראיה מהתורה שהוא היה צריך לצעוק עליו. מצווה לבייש אותו. הגאה אחר גאוותו. מה, אני תלמיד חכם, אני חייב ככה להילחם בו. מה, זה כבוד התורה. למה אתה נוסע בביזנס קלאס? למה אתה משלם פי 4 על כרטיס?
כבוד התורה, אני ראש ישיבה, מה אני יושב באקנמי? התנאים היו סנדלרים, יושבים בשוק עם פטיש ומסמרים ומתקנים נעליים, אתה יותר טוב מהם? להם היה, לא היה כבוד התורה, הם ידעו תורה פי מיליון או 100 מיליון יותר ממך. והם היו סנדלרים, רבי יוחנן הסנדלר, עד הדור שלנו היו כאלה אנשים. הרב וולבן נסע באוטובוס, הרב בן ציון אבא שאול נסע באוטובוס, אתה צריך נהג עם איזה רולס רויס, אולי גם מטוס פרטי, הבנתם? סתם תירוצים הכל. יש לו תאווה, יש לו רצונות, ועכשיו מתוך התורה הוא מביא לך ראייה להכל. להכל. הבנתם? וזהו זה. אז הוא אומר ככה, לפיכך אדם שהוא רוצה להיות איש האלוקים אמיתי, לא מזויף, כי יש הרבה מזויפים, הרבה מזויפים. צריך להסיר תחילה ממנו את כל המידות הגרועות. תתחיל להילחם במידות הרעות שלך, חביבי. אין מנוס. לא תהיה צדיק בלי להתפטר מכל המידות השליליות שיש לך. אתה חייב, זה התיקון, זה התכלית. כדי לא שלא ימשכו המידות כל אחת לפי עניינה. ואחרי שתוכל להתפטר מהמידות הרעות ומהתאוות, אז תוכל להידבק באמת. כל עוד יש לך דברים שמושכים אותך לדרך השקר, לא תוכל להידבק באמת לעולם. איך כתב החזון איש בספרו אמונה וביטחון? שאם תהיה לאדם שעה אחת חופשית מרעבון תאווני, שעה אחת שיחבו לך עכשיו במערכת את התאוות, אין לך תאוות נשים, אין לך תאוות אוכל, אין לך תאוות שינה, אין לך כל התאוות שיש לך ביום יום, לשעה מחבים את זה, אין תאוות. שעה אחת אתה חופשי מהתאוות של השקר, אז אתה תוכל לראות את האמת לראשונה בחייך. אתה לא יכול היום לראות את האמת ולהידבק בה כל עוד אתה מלוכלך מכל כך הרבה צורה רוחנית. אם אתה כלי מלא בשחור, כמה המים שיכניסו, המים נהיים שחורים. אין לך, אתה לא כלי קיבול, כי אתה מלא בצורה רוחנית. בואו נראה, נתקדם הלאה. השקר נחלק לתשע מחלקות. א', שקר בלי נזק. לא עשית נזק, סתם רברבן. אבא שלי ככה, דוד שלי ככה, הייתי שם, הייתי שם. היית בברזיל? כן. היית שם? כן. סתם אומר כן. כבוד. החבר שלך הפסיד מזה משהו? היית או לא היית, מה הוא הפסיד מזה? לא הפסיד כלום, לא עשית נזק לאף אחד. איך קוראים לאחד כזה בעיני השם? אף כי השקר בלא נזק הוא תועבת השם, שנאמר במשלי וב, שש הן השנה השם ושבע תועבת נפשו. יש רשימה של שישה סוגי שקרנים שהשם שונא אותם. והשמי שכבר מגיע לשביעי, הוא נהפך לתועבת נפשו. על מי נאמר תועבה בתורה? על מי נאמר תועבה בתורה? על גאים, הומוסקסואלים, תועבת השם, עבודה זרה, גם כן תועבה. על מה עוד נאמר תועבה? כל מיני פסלים, אלילים, כל הדברים האלה. על גאפתן, תועבת השם כל גבל לב, אחד שהוא שוויצר, משוויץ כל היום, תועבה. והנה עוד משהו למדנו. שקרן כרוני ומתועב בעיני השם. שמעתם? תועבת השם. המחלקה השנייה, אין בגוף השקר נזק לחברו, אך מכוון להטעות את חברו, שיבטח בו, כדי שבעתיד הוא יכניס לו את הסכין. זה מה שנקרא בלשון העם, רוכש את אמונו. מה הפירוש? יש לו חנות, הוא קונה סחורות. הוא בהתחלה מקבל אשראי $1,000. הוא מזמין $1,000, משלם בזמן. אחרי חודש מעלים לו ל-2,000, משלם בזמן. עוד חודשיים יעלו לו ל-5, משלם בזמן. הוא מכין את העוקץ למכה הסופית. בינתיים הוא בונה אשראי עם כל מיני ספקים. נותן להם מחמאות, משלם בזמן, משחק אותה ישר וצדיק.
אני רוצה שהצ'ק יגיע בזמן, אני לא מאחר אף פעם, אני מקפיד. אומרים, איזה צדיק. עד שהקרדיט גדל ל-20,000 אצל כל ספק, יש לו איזה 10 ספקים, $200,000, נעלם. איפה יציק? בלעה אותו האדמה. אין, השלט הורד. איפה? בין לילה נעלם. הוא באמזונס, צד תנינים. שמעתם? עד שיצודו אותו בגיהנום עוד מעט. בינתיים הוא חושב, הנה, עשיתי מכה. הבנתם, רבותיי? אז על זה נאמר, שימו לב, בירמיה ת' פסוק ז', בפיו שלום את רהו ידבר, ובקרבו ישים אורבו. בתוך הלב הוא מתכנן לו מערב, לעתיד לבוא. איך הוא ייפול במלכודת? קודם כל נותנים לו צ'ופרים, כמו הסוחרי סמים. מה הם עושים לנוער? חינם בהתחלה במועדון. On the house, כך. כך, תטעם, תרגיש. 3-4 פעמים, נתפס הבחור. הלכו לו החיים, נגמר הסיפור שלו. ואז אומר לו, טוב, בונה, נו, תתחיל לשלם. מאיפה אני אשלם? לך תגנוב. או בחורה, אין לי לשלם. טוב, בואי תהיה פרוצה. תעבדי במכון בחורה, ממשפחה טובה, יעני, משפחה טובה. היום כל המשפחות הן טובות. כולם ממשפחה טובה. בני טובים נעצרו על רצח נהג מונית. איזה מין בני טובים אלה? בני טובים, כן? אבל ככה זה בעיתונים. רק שזה חרדים זה בני רעים, משום מה. אבל אלה מצפון תל אביב, בני טובים. רצחו נהג מונית בשביל 100 שקלים. גרים בווילה של 12 מיליון שקל בהרצליה או ברמת אביב, ורוצחים נהג מונית בשביל 100-200 שקלים שלא שילמו לו על הנסיעה. על כלום. לא מבינים מה הולך פה, כן? זה מה שנקרא מכינים מערב כדי שיתקרו אחר כך. המחלקה השלישית משקר את חברו לא כדי לגזול ממנו. שומעים? אלא מה? הוא יודע שעוד מעט הוא יקבל קידום בעבודה. אוטוטו עומד להיות רופא. אני אצטרך רופא. בואו נהיה נחמד אליו, או הוא הולך להיות מכונאי, פותח גראז' עכשיו, וואי, יופי, אני צריך מכונאי. בואו אני עכשיו, איך אומרים, יהיה חבר טוב שלו, שבעתיד לבוא, שכל פעם שאני יהיה לי בעיה, יהיה לי למי ללכת. אז הוא מעכשיו מאכיל אותו בכל מיני מחמאות שקריות, כדי שבסוף ינצל אותו בבוא העת. שומעים? דבר רביעי, המחלקה הרביעית מספר סיפור ומחליף רק חלק מהפרטים. למה הוא לא מחליף את כל הפרטים? כי הוא יודע שאתה תלך תבדוק עם הבן אדם. תגיד, היית באמת במיאמי? כן. ואיך היה? היה ככה. ובאמת היה הוריקן? כן. אז את הפרטים העיקריים הוא לא מחליף. רק שניים, שלושה הוא משנה את הסיפור, וכל הסיפור קיבל תפנית אחרת לגמרי. מספיק שהוא מוסיף מילה אחת, זה משנה את כל הסיפור. רק הוא לא עכשיו יבדוק את כל הפרטים. מספיק שהוא שמע בערך שזה באמת קרה, הוא לא בודק כל פרט ופרט, ופה באה המכה. אלה רמאים מתוחכמים. תמיד הרמאים המתוחכמים משנים רק כמה פרטים בסיפור. הבנתם? הנה, הוא היה שם? כן. הוא דיבר עם הזה? כן. זה היה ביום כזה וכזה? כן. רק מה הוא אמר הוא שינה. מילה אחת הוא הוסיף, זהו. הוסיף את המילה לא. או הוסיף את המילה כן. זהו. כל הסיפור התהפך. הבן אדם עשה מצווה, הוא הפך את זה לעבירה. הבנתם? דבר חמישי, מחלקה חמישית, אומר לחברו, סמוך עליי, אני פה, אל תדאג, שתצטרך, אני פה. אני איתך, אני הגב שלך. תתחיל, תפתח את החנות, אל תדאג. שאם הבנק לא ייתן לך כסף, תבוא אליי, אני אתן לך. תנסה אצל הבנק. והוא סומך עליו, הולך, משקיע, משפץ, שלא קיבל משכנתה, הוא בא אליו, תשמע אחי, ביזנס איז בד, המצב לא מה שהיה. ביום שהוא אמר לו, אני הגב שלך, הוא לעולם לא התכוון בכלל לתת לו. שום כוונה לא היה לו, סתם רמאות הכל. זה גם כן חמור מאוד, זה מטעי אנשים. דבר נוסף, השביעי, חבר שלך בא אומר לך, תשמע, אתה יכול לדבר עם הבעל בית שייתן לי עבודה?
הוא חבר שלך. אין שום בעיה, אני מדבר איתו בשבילך, ראה את העניין כסגור. עכשיו, הוא לא הולך לחבר, יום, יומיים, דיברת איתו? היום, היום, דיברת איתו? הנה עוד כמה שעות. עכשיו, הוא לא רוצה לבזבז את הקשרים שלו בשביל הבחור הזה. הוא אומר, יום אחד אני אצטרך אותו, אני שומר אותו בשביל עצמי, לא בשבילו. שומעים? בסוף הוא קיבל את העבודה, בסוף הוא קיבל את העבודה בלי העזרה של החבר. איך שהחבר הזה שמע, מתקשר. נו, הוא טיפל בך? דיברתי איתו, המלצתי עליך בחום. קיבלת את העבודה? כן, קיבלתי את העבודה, תודה, אני מה זה מעריך את זה, איציק? בלילה הוא לא דיבר. הוא גונב לעצמו את הקרדיט. אני עשיתי, אני סידרתי. יש הרבה כאלה, רבותיי. גם בעולם הדתי יש כאלה אנשים. הם לא עשו שום דבר, הם רק באים לגזור את החוט. אני עבדתי עם אחד כזה פעם. היינו עובדים כמו חמורים בצוות, והוא היה מופיע רק לגזור את החוט. מה שנקרא לשים את הציציות. שכל העבודה כבר נעשתה ולחייך למצלמות. מזל שבשמיים השם אי אפשר לעבוד עליו. בעולם הזה אפשר לעבוד על כולם. אבל בשמיים השם יודע בדיוק מה כל אחד עשה, כן? החלק השמיני משתבח במעלות שאינם נמצאות בו. באים אליו ואומרים לו, בואי נשמעתי שאתה גאון גדול, גמרת את כל השס. עכשיו הוא לא גמר בקושי שתי מסכתות. אסור לו להגיד, כן, בערך גמרתי את כל השס. לא, לא, אסור. אומרים לך, גמרת את כל השס, אתה צריך להגיד, מה פתאום? גמרתי סך הכל שתי מסכתות, זהו. מה פתאום? יש לי עוד 10 שנים לגמור את השס. אל תפחד על הכבוד שלך ועל הגאווה. גם אם מישהו טעה בך וחושב שאתה איזה מומחה גדול, תגיד לו, מי אני? אני בכלל לא מומחה. לא רק זה, רבותיי. פה, אפילו אם אתה באמת גמרת, אתה צריך להגיד, מה פתאום? מכירים את הבדיחה על הרב עובדיה? אחד בא אליו, אומר לו, שמעת הבדיחה, התעוררת. אחד בא לרב עובדיה, אומרים... אומרים לו, כבוד הרב, אומרים עליך שאתה גמרת את כל התורה, אתה יודע את כל התורה בעל פה. אומר לו, אל תגזים, רק חצי. אומר לו, חצי זה גם הרבה, איזה חצי? אומר לו, איזה שאתה רוצה. שומעים? איזה שאתה רוצה. בקיצור, רבותיי, מי שמהלל אותך על דבר שלא עשית, מיד תגיד, מה פתאום, זה לא אני. אני התארחתי אצל איזה אחד עשיר מאוד בשבת בבורו פארק, יש לו חברה הכי גדולה פה לחלב פה, בעולם היהודי. ואחד סיפר לי, אני לא ידעתי מי הוא. ראיתי בית נחמד, אמרו לי, אתה ישן שם, בסדר. ואנשים מאוד מאוד טובים הוא ואשתו, מאוד אדיבים, מאוד נחמדים. והוא טרח להסביר לי איך להגיע לכל מקום, אתה מדבר פה ואתה מתפלל פה. אנשים מאוד טובים, בקיצור, רק בסוף השבת אמרו לי מי הם. לא ידעתי שהם מפורסמים וזה. אז בסוף אחד אמר לי, הוא מאוד נותן הרבה צדקות. הוא נתן עכשיו $1,000,000 לאיזה מקווה בארץ, אבל כששאלתי אותו, הוא אומר, מה פתאום, אתה מאמין לסיפורים האלה? הוא לא... הוא אומר, אני בטוח שהוא נתן. אבל הוא אמר לו, מה פתאום, זה סתם נותנים לי את הקרדיט, זה לא אני, אני לא נתתי. לא כמו היום, אחד אמר לי פעם, יש לך איזה בניין? אני אתן לך $1,000,000. אבל יש לך בניין? אני אומר, לא, לא, מה אני צריך בניין? אני רוצה לשים את השם שלי ושל אשתי. אמרתי לו, לא חבל על הכסף לשרוף על בניין, עדיף להשקיע בדיסקים, בבעלי תשובה, מה יעזור לנו בניין עכשיו? שיהיה לך בניין, אני מוכן לעזור. אמרתי, נשים את השם שלך על הדיסקים. אומר, זה לא אותו דבר. בקיצור, הוא לא רוצה לעזור למטרה, להציל נשמות. הוא רק רוצה במקום אנדרטה. שהשם שלו יהיה נדבת כך וכך. שומעים? רבותיי, אי אפשר לחיות כאלה חיים מזויפים ולחשוב שאתה צדיק. אתה יכול לחיות בדמיונות, אבל בסוף הדמיונות מתפוצצים לבן אדם בפרצוף. המחלקה התשיעית והאחרונה, הוא מספר סיפור ששמע ומחליף דברים שנוחים לו. הדברים שנוגעים אליו הוא משנה. שאר הסיפור, נגיד, את ההוא מבזה, את ההוא מבזה, על עצמו הוא משנה. אני ככה ואני, אבל אתה משקר, אבל לא אכפת לו, מנקה את עצמו. ואף על פי שאין הפסד לשום אדם בזה,
ורק הוא יש לו הנאה משקרו. מה אכפת לך שיהנה מהשקרים שלו? לא. השם לא סובל שקרנים. הגמרא אומרת שרב הייתה לו אישה שכל מה שהוא ביקש ממנה עשתה משהו אחר. תעשי לי עדשים, עושה לו חומוס. תעשי לי חומוס, עושה לו עדשים. תכיני לי קפה שחור, מביאה לו נס קפה. בקיצור, ראו רק ככה. אומר, טוב, זה התיקון שלי. הבן שלו, רבי חייא, ראה שאימא שלו משהו אצלה לא קשורה, והוא החליט לעשות לזה סוף. אבא, תגיד לי מהיום והלאה כל מה שאתה רוצה שהיא תכין. לך תגיד לי, אמא, להכין לי המרק עדשים. הוא בא, אומר לה, אמא, תכיני לאבא מרק חומוס. כבר יודע שהיא תכין עדשים. פתאום האבא רואה כמה ימים, הכל קשורה, מה קרה? התאפס לה הראש. בסוף הבן שלו אומר לו, לא, אבא, אני אומר לה הפוך, והיא כבר מכינה את מה שאתה רוצה. זה נקרא שקר או לא? מה אתם אומרים? אמר לו, רבותיי, תשמעו מה אבא שלו אמר לו, אף על פי שכוונתך טובה, אסור להתרגל לשקר. מתרגלים להיות שקרנים. אני אספר לכם סיפור. הרב שלמה זלמן נוירבך, זכר צדיק לברכה, היה מגדולי הדור בדור הקודם. פעם אחת הוא שמע שיש איזה זקן מהקהילה שהוציאו אותו מהבית חולים והיה קור כלבים בירושלים. ולזקן הזה אין איפה ללכת לישון בקור. אז הוא אמר לאיזה אחד מהבחורים בישיבה, לך, אתה יודע לדבר, לך לבית חולים, תשכנע אותם להחזיק את הזקן לפחות עוד יום יומיים. שלא ישחררו אותו בקור הזה בשלג. אז הבחור הזה הלך, סיבן אותם. איך אומרים, תחמנות ישראלית, סיבן אותם, והם הסכימו לקבל את הזקן חזרה. אז הבחור חזר לישיבה, כולו מחייך מצד לצד, קורן מאושר, כבוד הרב, איך אומרים, שיחקתי אותה. הכנעתי אותה, מקבל את הזקן. עשה מצווה או לא? מצווה גדולה עשה. אמר לו הרב שלמה זלמן נוירבך זצ"ל, שהיה ישר כמו סרגל, אומר לו, אני לא מבין מה אתה מחייך. אומר לו, מה זה כבוד הרב, החזרתי זקן שהיה עומד לקפוא ברחוב לתוך מיטה חמה בבית חולים, למה שאני לא אחייך? אומר לו, זה כן, אבל נאלצת לשקר בשביל זה. איך אתה יכול לחייך אחרי ששיקרת? אתה לא מזדעזע? מה אתה קורן מאושר? יהודי כזר שהוא אומר שקר, אפילו שמותר לפי ההלכה, הוא כולו מזדעזע. לא יכול. מה קרה? אני אתה חולה? לא, לא, אני לא, אני אין לי מצב רוח. מה קרה? לא, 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 עדיף לא לדבר על זה. למה? הוא נאלץ לשקר. שקר לשם שלום, מותר. לא, לא יקבל איזה עונש בשמיים. אבל כיוון שהמהות שלו היא כל כך הגונה וישרה, שברגע שהוא נאלץ לשנות ולהגיד סיפור לא נכון, הוא סובל מזה לשעות רבות. תכף נראה מה כתוב על זה. גדול עונשו של השקרן. העונשים על זה בשמיים הם קשים מאוד. אפילו כשהוא אומר אמת בעולם הזה, אין מאמינים לו. פעמיים, שלוש, נתפסת משקר, אתה גמור. נכון שבדור הזה יש אנשים שוטים בטונות, שכמה פעמים שהם שומעים מישהו משקר ומשקר ומשקר, עדיין רצים אחריו. בסדר, אין מה לעשות, זה דברים שקשה להבין אותם. אדם נורמלי פיקח. פעם אחת הוא שמע בן אדם שמתיימר להיות תלמיד חכם, משקר. פעם אחת, עוד בפומבי, והוכיחו לך שהוא משקר, איך אתה יכול להסתכל עליו אחרי זה? אני לא מבין. איך אתה יכול? תגיד פעם אחת סלחת לו. נו, נגיד שהייתה לו רגע של מעידה. פעם שנייה ראית שהוא משקר. איך אתה יכול להמשיך ללכת אחריו? איך אתה יכול לסמוך אחריו? זה דומה קצת לאלה אנשים שמקבלות מכות מהבעלים שלהם וחוזרות כל הזמן מחדש. יש לזה הסבר? מה הם? סדיסטיות? הם, איך קוראים לזה? מזוכיסטיות? אני לא יודע איך להסביר את זה. זו תופעה שהרבה אומרים, שככל שהוא מכה ומתעלל בה יותר, היא מתעקשת לחזור כל הזמן. לא רק זה, סיפר לי איזה פעיל אחד שהצילו איזה בחורה מאיזה ישמעאלי מחבל ששווה אותה, ושמו אותה באיזה דירת מסתור,
והלשין על המחבל איפה מתחבות הבנות שהצילו אותם מהישמעאלים. שיבוא, ייקח אותה חזרה, וכל יום היא מקבלת אגרופים וביתות, והיא עושה כביסה לאימא שלו, והיא משרתת של אבא שלו ושל האחים שלו, ושמו אותה בדירה עם אוכל כשר, עם דרשנים שבאים לתת דברי תורה, והיא קראה לו חזרה ואמרה לו איפה היא נמצאת כדי למצוא חן בעיניו, הנה אני משטפית, אני, האישה שלך נאמנה, כדי שיבוא, שיפוצצו את כל המקום. בעיני זה לא נגמר בטרגדיה. שמעתם כזה דבר? מה אנחנו יכולים לעשות? אנחנו משתדלים, וזה מה יש. טוב, ייזהר לא להתחבר לשקרן. כבוד הרב, אני חזרתי בתשובה, אני לא משקר יותר, מה פתאום? נכון, אתה צודק, אתה לא משקר. אבל למה כל החברים שלך נוכלים? זה חברים שלי מפעם, מה? גדלנו ביחד, אז מה? אם החבר שלך מהילדות נהפך לרוצח שכיר, תמשיך להיות חבר שלו בגלל שהוא מהילדות? או שתברח ממנו? תברח, נכון? משה עם כל הכבוד, איציק עם כל הכבוד, איך אומרים, דרכנו נפרדות. אני לא מסכים עם מעשיך. אל תתקשר אליי, עזוב אותי. לא, מה, חברים, מה, אתה מפנה לי את הגב? כן. לא רוצה להיות בקשר עם רוצח. מה אתה לא מבין? מה, אני צריך להתחנחן בפניך? לא יתחבר לשקרן. אין כזה דבר שהוא לא ישפיע עליך לרע. או שאתה תהנה בעקיפין מהשקרים שלו. הוא משקר, אז אתה גם נהנה מזה, כי אתה צמוד, דבוק אליו, כן? למשל, הוא משקר את אבא שלו. אבא, אני צריך את האוטו היום. לאן? אני הולך לסליחות. איפה? ירושלים. איפה? אצל הרב אלבז. 1,000 איש באים לישיבה, סליחות. אבא שלו מבסוט. הבן שלי נהיה בן אדם, הוא הולך לסליחות. לאן הוא הולך? לא רוצה אפילו להגיד לאן. עכשיו אתה חבר שלו, אתה יושב איתו, אתה נהנה מזה, אתה יושב באוטו, זה אוטו גנוב, זה הונאה. אבא שלו נתן על דעת שילך לסליחות, לא שילך לדיסקוטק. קח אותי טרמפ על הדרך. אתה לא הולך לדיסקוטק, אתה בעל תשובה. אל תגזים, כבוד הרב. אתם יודעים, אני קיבלתי שוק. אני כל יום יומיים מקבל שוק לצערי. אתמול שמעתי סיפור, לא האמנתי למשמע אוזניי. ידעתם שיש בהרצליה מועדון של דתיים? יעני חרדים, שהולכים לשם וזה דיסקוטק חילוני לחלוטין. יעני חרדיות באות לשם בלבוש פרובוקטי, ובחורים שקוראים לעצמם בעלי תשובה, ואנשים עושים שם עבירות מין, והולכים ביחד, וגם נשים נשואות. ידעתם את זה? וקוראים לעצמם בעלי תשובה, הנבלות האלה. שמעתם כזה דבר? אני לא יודע, לפעמים אני אומר לעצמי, אחרי כל כך הרבה שנים, אולי בסופו של דבר אני נשארתי תמים. אני אולי תמים מדי. אני למשל לא חלמתי שיש כזה דבר עד אתמול. בלי בושה! ומספרים לי, אומרים לי, ביום הוא לבוש כחרדי, ציציות בחוץ, כובע שחור. תראה אותו בלילה איך הוא מתנהג. גוי איטלקי לא מתנהג ככה. ויש דברים יותר גרועים שאי אפשר אפילו להגיד אותם ליד המצלמה. הרבה יותר גרועים. עולם השקר. טיפשים האנשים האלה. מתלבשים כדתיים. על מי אתם מרמים? את מי? מאלה אלה שהם ממשפחות חרדיות והם לא רוצים להרוס לאחים שלהם את המשפחה. אני מבין למה הם ממשיכים להתלבש בתחפושת. אבל אלה שנהיו בעלי תשובה, את מי בדיוק הם מרמים? טיפשים כאלה. הרי אתה במילה נשארת חילוני. אז מה אתה מתלבש כדתי? מה יצא לך מהכובע ומהכיפה ומהציציות אם אתה עושה עבירות של גויים כל יום? אז אומר, קודם כל לא להתחבר לשקרן, ימעה דבריו עמו, אם אתה עובד איתו, אין לך ברירה, הוא המנהל שלך, כל היום משקר. כמה שפחות דבר איתו, שום דבר אישי, איך אשתך, איך הילדים, איפה תהיו בחג, שום דבר, לא רוצה איתו שום קשר, תגיד לי מה אני צריך לעשות וזהו זה. לא באתי לפתח איתך יחסי חברות. למה אתה מגיל אותי? למה אתה מגיל אותי? כי אתה שקרן, אני לא סובל אנשים שקרנים. לא צריך להגיד לו את זה, ככה אתה צריך לחשוב. להתרחק מהאנשים האלה. אלה יקברו אותך בסוף, תדעו לכם, זה כמו נרקומן.
יש לך חבר נרקומן, בסוף הוא יפיל אותך יחד איתו ברגע של חולשה. צריכים להיזהר מזה. יצר הרע לעולם עורב לאדם להפילו ברשתו. דרך החבר הזה, דרך החבר ההוא, דרך זה, דרך פה. כמה חורבן יש ממישהו שכביכול בא להחזיר אותה בתשובה. ואיך זה נגמר, אני לא צריך להגיד לכם. השטן אלוף. הוא יודע איך לבשל לאנשים רעל, להאכיל אותם ברעל, ושהם יגידו בסוף, וואו, דלישס. היה טעים. הוא לא מרגיש שעכשיו החורבן, הערס נכנס לו בגוף, אוטוטו יאכל אותו מבפנים, הוא לא מרגיש. יש פעמים נדירות שמותר לשקר, להציל נישואים, להביא שלום בן אדם לחברו, בן איש לאשתו, למנוע מריבות, אז מותר. חיים שלך בסכנה, אז גם כן מותר. אבל רבותיי, יש עוד מצב שמותר לשקר. למשל, חבר שלך עומד להתארס. אומר לך, מזל טוב מגיע לי, התארסתי. תבוא מחר להרמת כוסית. אתה מגיע לשם, אתה רואה אשתו, איך אומרים? ביום שהשם חילק יופי לאנשים, היא שכחה להופיע. והוא בא אליך עכשיו החבר שלך ושואל אותך, נו, מה דעתך על ארוסתי? מה עכשיו, תהיה ישר? מה תגיד לו, וואו, אני בשוק. בחור נאה כמוך עם כזו, איך אומרים? אתה לא יכול להגיד לו כזה דבר. גמרנו, אם הוא היה שואל אותך בהתחלה, אני רוצה ללכת לפגישה, מה דעתך? דעתי לא טובה. לא צריך גם יותר מדי להגזים, כן? דעתי... זה לא טעמי, אם זה טעמך, בבקשה. אבל אחרי שכבר הבן אדם בקשר, שואל אותך מה דעתך, מרשימה מאוד. אתה לא צריך להגיד יפהפייה, לא צריך ללכת עם השקר עד הסוף. אתה יכול להשתמש במילה שהיא משתמעת לשתי פנים. Very impressive. Impressive. בעברית, מרשימה. זה כל מה שלך להגיד, מרשימה מאוד. אם הוא לא עוזב, לא, אבל איך היא מבחינת היופי? מותר, הגמרא אומרת, להגיד לו, קלה נאה וחסודה. שואלים בית שמאי על בית הלל, איך אפשר לשקר? הרי מדבר שקר תרחק. אז התשובה, שקר בסופו של דבר לשם שלום, אחרי שזה כבר נעשה, אותו דבר למשל, אם חבר שלך עכשיו שואל אותך, אני רוצה ללכת לקנות חליפות בחנות הזאת, יש מבצע. אומר לו, אל תלך לשם, יש מבצע במקום אחר, חצי מחיר משם. לא תעמוד על דם רעך, הוא עומד להפסיד 200 שקל. אברך, מסכן. תגיד לו, לך לשם, אותה חליפה בחצי מחיר. אבל אחרי שקנה, בהנחה ואין החזרות, כתוב שלט גדול, אין החזרות. וכבר קנה, ובא שואל אותך, מה דעתך? היה מבצע, אסור לך להגיד לו שמה זה חצי מחיר. למה שיוכל את הלב, מסכן? הוא כבר, את הנעשה אין להשיב. למה שירגיש רע חודש? כל פעם שהוא לובש את החליפה הזאת, רימו אותי, עבדו עליי. זה גם יגרור לשון הרע, לחנות ההיא. רבותיי, דרך אגב, תדעו לכם דבר אחד, לפעמים... יש שתי חנויות של שני יהודים, ואחת מוכרת הרבה יותר זול מהשנייה. זה לא אומר שהשני הוא גנב. בארץ ישר, כל אחד גנב. גנב, זה גנב, איזה מחירים. זה לא נכון. קודם כל, לפעמים השכר דירה שלו כפול. זה יש לו חוזה ישן מלפני 30 שנה, 20 שנה. יש לו חוזה ל-30 שנה. זה עכשיו רק עשה חוזה לפני שנתיים במחירים של היום. זה משלם 10,000 דולר שכר דירה, זה משלם 1,500. זה משפיע על כל המחירים בחנות. הוא חייב לשלם את ההוצאות, אם לא הוא פשוט רגל. זה לא אומר שהוא גנב, זה דבר אחד. זה משלם מיסים, זה לא משלם. זה שומר את המע"מ בכיס. השני משלם לממשלה. הנה לך כבר עוד 18%, 17%, זה הבדל גדול. אז הוא יכול לתת הנחות, כי הוא גונב 18%, מחזיר לך 5%. כאילו, וואו, מחירים טובים. ויש עוד סיבה. לפעמים... הוא יש לו הרבה כסף מזומן, אז הוא קונה סחורה במזומן, בכמויות גדולות, ונותנים לו 20% מחיר, מורידים לו את המחיר. והוא מסכן, אין לו הרבה נזיל,
הוא קונה 20-20, הוא לא יכול לקנות 300 חליפות במכה, במזומן. אז זה קיבל מחיר הרבה יותר זול. זה לא אומר שהשני גנב. זה לא בעיה שלנו. אתה זכותך לקנות איפה שהכי זול. מה, אתה חושב, תתחיל להיות סנטה קלאוס? מחפש לחלק מתנות לאנשים? לא. זכותך לקנות איפה שזול. אבל ללכת להגיד על השני שהוא גנב, זה ממש מתחייב בנפשך. כי יכול להיות שהוא יותר ישר מההוא. ומה שהוא מוכר ביוקר זה בגלל שהוא מרוויח קצת. וההוא מרוויח הרבה יותר, למרות שהמחירים שלו יותר זולים. אולי ההוא קונה סחורה גנובה. בתכשיטים זה מאוד מצוי. אנשים קונים סחורות גנובות כל הזמן. הם חושבים שיהיה להם בזה ברכה. 10-20 שנה הם עושים כסף כביכול, עד שבאה להם המכה. הבן שלו מתגרש, הוא צריך עורך דין קריש עכשיו, מלחמות, 200,000 דולר הולך לעורך דין. הוא לא מבין שזה כל הסחורה הגנובה של ה-20 שנה האחרונות. כל ההפרשים במכה, בום. או חס וחלילה, לפעמים זה הולך לרופאים, עוד יותר גרוע. אין מציאות שאדם ירמה ויתחמן וילך נגד חוקי התורה ויסתכר מזה, שיצא לו מזה תועלת. אין כזה דבר, זה לעולם לא יקרה. לעת אתה נראה שכן, אבל אין, במציאות אתה חייב להפסיד את הכסף. ואין מציאות שאדם ידבק באמת וביושר ולא יגנוב ולא ירמה את הלקוחות ולא יקנה סחורה גנובה ולא ימכור מזויף. אפילו שכרגע נראה שהוא מפסיד המון, אין מציאות שהוא יפסיד פרוטה מלהיות ישר ולהקריב עבור האמת. אין, כי חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת, והשם שונא שקרנים וגנבים ונצלנים ורמאים וכל הרשימה השחורה, ולא ייתכן שאת מי שהשם שונא הוא ייתן לו פרס, ואת מי שהוא אוהב הוא יתקע לו סכין בלב. ומי שחושב שזה הפוך, לא רק שהוא לא דתי, ספק אם אפשר לקרוא לו יהודי בכלל. כי אפילו חילוני אמור לדעת את זה. רק מה, יצר הרע אוכל לו את הלב. אבל ברגע של אמת, תחבר אותו למכונת אמת, תגיד לו, תגיד לי, איציק, אתה באמת מאמין שמי שילך נגד התורה הוא יצליח בסוף? אני אגיד לך ברגע של אמת, האמת, כבוד הרב, אני מדבר עם חילונים, חלק מהם גם פורסמים מאוד בארץ. הם אומרים, אני שומע את הדרשות, תכלס, כמה שאתה מעצבן אותי בדרשות, ברגע של אמת אני אומר לך, דוגרי, אתה צודק בהכל. וגם אם אתה צודק רק ב-80%, בסדר. אבל, אז למה אתה לא משתנה? לא יכול, האישה, הילדים, איך אני יכול? הילדים שלי כבר גדולים. אני רק עושה איזה משהו בדת, ישר מלחמה נגד כל הבית. כבר תופסים אותו בגרון, הוא לא יכול כבר. מה עכשיו הוא יעשה? איך אומרים? ראית מה אמרתי קודם? הוא חייב לחיות בשקר? כי אין לו ברירה כבר, הוא לקוט שם. טוב, סיימנו עם שער השקר, בוא נסיים את שער האמת, זה קצר כי זה בערך על אותו עיקרון. חותמו של הקדוש ברוך הוא זה אמת. מכל המעלות השם בחר באמת להיות החותמת שלו. דובר שקרים לא ייקון לנגד עיניי. אני לא יכול להסתכל על אחד שהוא שקרן. לא רק לא סובל אותו, יש הבדל בין שאתה לא סובל בן אדם, לבין שאתה לא יכול להסתכל עליו. אתם מבינים את ההבדל? למשל, אתה בא לאיזה חתונה, רואה איזה מישהו שאתה לא סובל. מסתובב והולך. לא הבהיר את חמתך. אבל יש בן אדם שאתה כל כך מתאהב אותו, שאיך שראית אותו בא לך להקיא. הלך לך כל המצב רוח לשבוע. אתה לא יכול להסתכל שנייה עליו, מרוב שהוא מגעיל אותך. איך הגעת לכזה מצב? הוא הקדיש את השיאה במעשים הנילוזים שלו. גם אצל הקדוש ברוך הוא מסתבר שזה ככה. יש אנשים שהשם לא סובל אותם. אבל יש מדרגה יותר גרועה. לא ייקון לנגד עיניי. לא יכול להסתכל עליו שנייה. מגעיל, הבן אדם הזה מגעיל אותי. מגעיל אותי, אני רק רואה אותו, איך אומרים? כמובן, אני מדבר בצורה מטאפורית. אני לא יכול להסתכל עליו, אני רואה אותו, איך אומרים בארץ? בא לי להקיא. למה זה רבותיי? כי הבן אדם הזה כבר עבר את כל הקווים האדומים. הראשון, השני. כי כל המהות שלו כבר שקר, זה לא רק שקר פה, שקר שם, גניבה פה, גניבה שם, כל החיים שלו מושתתים על שקר. מחכה את הגויים, קרבולות, זקנים של טייש,
עגילים, קעקועים, זנבות של סוס, ג'ינסים עם חורים, כל מיני דברים מוזרים. כל המהות שלו נהייתה רמאות אחת גדולה. הכל שקר. אם תשוב עד שדי תיבנה. אפשר לחזור בתשובה, רבותיי. תחזור, כתוב בתורה, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו, ושב השם אלוקיך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים, וכו' וכו', נכון? אז מה זה, מה כאן כתוב? אם תשוב עד שדי, לא חצי דרך, כל הדרך לאמת, תיבנה מחדש. כמו בקומפיוטר שעושים ריסטארט, זה מתקן את הבעיה. מתחילים מחדש, התחול. תיבנה מחדש, אתה לא עבוד עדיין. אני בן 50, בסדר. יש לך עוד 30 שנה לחיות. אם תהיה 30 שנה, תהיה צדיק, תאמין לי שלא יהיה לך בעיה עם ה-50 שנה. אבל עכשיו תתקן. אני בן 60, יש לך עוד 20 שנה. אני בן 70, יש לך עוד 10 שנים. אני בן 75, יש לך עוד שנה. זה גם הרבה זמן להיות צדיק. אם אדם מעכשיו בשנה האחרונה של חייו יהיה צדיק, שב בישיבה, ילמד, ייתן הרבה צדקה, יתקן את המידות, יעשה תיקונים, יבכה, יתקן את כל מעשיו הרעים. כל הדין שלו בשמיים מתחלף ב-180 מעלות מקצה לקצה. 70 שנה היה חלאת המין האנושי. שנה האחרונה, הכל הולך אחר החיתום. תיקנת, חביבי, תיקנת. זה לא פשוט, רבותיי, זה לא פשוט. אפילו יום האחרון בחייך, אם תיקנת באמת, תדעו לכם דבר אחד, בן אדם שכל החיים שלו היה רשע, גמור, מכל הבחינות, וכתב בצוואה שלו, נגיד שהוא השאיר 10 מיליון דולר, הוא כותב בצוואה שלו, 5 מיליון מהכסף שלי לחלק לישיבה הזאת, לרב הזה, לדיסקים, לבית הכנסת הזה, לאלמנה הזאת, רשם רשימה של צדקות, חצי מהרכוש שלו, ונתנו את זה, זה מציל אותו מרוב העונשים בשמיים. צדקה תציל ממוות. גם ממוות רוחני נצחי צדקה מצילה, זה לא פשוט. אם בן אדם חילל שבת בשוגג, הוא צריך להביא קורבן חטאת לבית המקדש. אם בן אדם חילל שבת במזיד, נזל לו איזה שמן על החולצה, לקח את המגבת, הרטיב אותה במים, ניקה ככה את החולצה. קטם קטן, ניקה בשבת, זה חיבוס. ליבון, מלאכת ליבון, אסור. ניקה את החולצה. אמרו לו, אסור, אסור, המשיך. עכשיו הוא התחרט למחרת. הוא צריך עכשיו, הוא רוצה להביא כבש לבית המקדש. חפרה, קורבן חטאת. אומרים לו, מה פתאום? אתה לא יכול להביא כבש, התחייבת כבר בעונש מוות. כל יום עכשיו שאתה חי זה נס, בשמיים רשום לך מוות, זהו. כמה תחיה זה רק השם יחליט. בזמנם שהיה סנהדרין, מעידים עליו, עוצרים אותו, משפט ומוות והוצאה להורג. נותנים לו התראה פעם ראשונה, אם הוא ממשיך עושה אותו דבר פעם שנייה, הוצאה להורג. אז עכשיו, אחד כזה שעשה את זה אומר, רבותיי, אני רוצה לחזור בתשובה. הנה, אני מביא כבש, נוסע לבית המקדש להקריב אותו. מה פתאום? כבש זה רק על איסור בשוגג, לא על מזיד. מזיד, התחייבת מוות, זהו. מה יכול להציל אותך ממוות? צדקה. מה יותר גדול, צדקה או קורבן? צדקה. איפה תורכים יותר? קורבן. קודם כל, אתה צריך עכשיו לבוא מצפת על חמור עד ירושלים. לא היה מכוניות כמו היום. עד שאתה מגיע, ועד שאתה הולך מביא את הכבש, ועד שאתה מביא את הכבש לרחוב הזה שהיה בבית המקדש, ומקריב את הקורבן, ורואה את כל אדם, ועד שאתה חוזר הביתה, חודש עבודה, הפסדת. נתת איזה צ'ק של כמה מאות דולרים, ולא הפסדת יום אחד עבודה, הציל את חייך. חודש בזבזת בבית המקדש, לא עזר לך כלום. אתם רואים מה זה הכוח של הצדקה או לא? לכן, הרבה פעמים אנשים אומרים, מה אתה חושב? הרשע הזה, הוא נותן צדקות, זה יציל אותו? התשובה היא כן. אולי לא ב-100%, אבל אין כזה דבר שרשע ייתן צדקה וזה לא יעזור לו. גם אם הוא מחלל שבת. רבותיי, זה לא פשוט. יש מאות דוגמאות לזה.
לפני שמסיימים, דוד המלך כתב בתהילים, השם יגור באהוליך, מי ישכון בהר קודשך. זה הכל דימויים לעולם האמת, מי יעלה, מי ייכנס בגן עדן, כן? הולך תמים, הוא פועל צדק ודובר אמת בלבבו. קיצור, אנשים ישרים, לא מזויפים ולא נוכלים ולא שקרנים ולא גנבים. מה זה הולך תמים? תמים, ראש קטן, לא כל דבר מתחמן, איך אפשר לרמות, נעשה משם, נערים, נשקר, נגיד, עזוב אותך מכל זה, ככה ישר. פועל צדק, הכל אצלו בצדק, מילה זה מילה, זמן זה זמן, כסף זה כסף. דובר אמת בלבבו, לא בפיו. בפיו, בלבבו, עוד יותר מעלה. לא רק שהוא לא משקר בפה, גם בלב הוא ישר כמו סרגל. הוא לא יכול לעכל זיוף ושקר. יש כאלה שהם באים לשקר, ואז הם עוצרים את עצמם ומכריחים את עצמם להגיד את האמת, למרות הכאב שבדבר. אך, הפסדתי קליינט. אבל בלב, אך, מה הייתי עושה לקליינט הזה? הוא גונב אותו, מוכר לו, עובד עליו פה, עכשיו שיחזור לגרמניה, עד שהוא יגלה, אני כבר אז $2,000 הרווחתי עליו. כמו הישראלים האלה שעובדים פה במולים, בעגלות. אז אחד מהם בטיפשותו, בא להתרברב לי איך הוא מרוויח כסף על הקליינטים הטיפשים שבאים לו לדוכן. הוא אומר לי, אתה רואה את המגייץ הזה? נו, קניתי אותו $7. מאיפה? מסין. מכרתי היום לסינית 3 מגהצים כאלה, $300 כל אחד. היא באה מסין לפה, לקנות 3 מגהצים שבסין הוא קנה אותם $7 כל אחד. אז בגלל שיש לו קליינטים מטומטמים, חסרי שכל, שבאים מסין לקנות מגהץ פה, שבמילא פה הכל made in China, אז הוא מתרברב. הכניס להם $300. באה איזה ערבייה אשת שייח, $10,000 מכר לה קרמים. אומר לה, זה אמור, זה עושה לך ככה, תהיה עוד 10 שנים יותר צעירה, איך מה אכפת לה? מריצה את הכרטיס אשראי. רק מה הבעיה? הקרמים האלה הם כאילו כמו דבק, זה מחזיק איזה שעה-שעתיים. אחרי זה פג. חוזרים הקמתיים! אבל היא כבר בדרך לדובאי. כשהיא תגיע למראה שלה בארמון, היא תראה שהיא נשארה כמו שהייתה. הבנתם? הכל רמאות, הכל הונאות, ועל זה השם יביא את האנשים במשפט עם העונשים הכי קשים. סדום ועמורה, אנסים, הומואים, רוצחים, האנשים הכי מתואבים בעולם. על מה הקדוש ברוך הוא קרקף אותם בסוף? על גזל. על מה נחתם? דור המבול, דור הפלגה, לא, דור הפלגה זה משהו אחר. דור המבול, על מה נחתם דינם? חז"ל אומרים לך, על גזל. בסוף זה מה שחרץ את גורלם. גזל זה עונש מוות? לא, יותר גרוע. למה יותר גרוע? מי יעלה בהר השם? מי יזכה לעולם הבא? נקי כפיים ובר לבב. אם תאבד את העולם הבא שלך, מה יותר גרוע? למות ולקבל עולם הבא, או לחיות עוד 10 שנים ולאבד את העולם הבא? אתה יכול להפסיד הכל עם הגנבות. דרך אגב, שתדעו דבר אחד, הרבה לא יודעים את זה. כמעט כל העבירות אפשר לחפר עליהן בגיהנום. כך וכך שנים, אתה מתנקה. גזל, אתה לא יכול, גם אם תהיה 1,000,000 שנה בגיהנום, אתה לא יכול לנקות את הגזל. אתה חייב לחזור בגלגול, להיות עבד של אלה שגזלת מהם, עד שהכל יחזור מהיד שלך ליד שלהם. אתה לא יכול להיכנס למדרגה שלך בגן עדן, גם אם תהיה צדיק גדול ותלמיד חכם ומה שאתה רוצה. גזל, אין על זה פשרות, רבותיי. כמה אני אומר לאנשים, תחזירו את הכספים. אין לי! תתקשר לאלה שאתה חייב להם לפני ראש השנה. אני יודע שאני חייב לך, תרחם עליי, אני מתחנן אליך, כמו מקבץ נדבות. תרחם על, אין לי, יש לי ילדים, אין לי לשלם, אני חייב לך הרבה כסף, תמחה לי על הכסף. מה, השתגעת? אני שנה עבדתי על הכסף. טוב, בוא אני אתן לך עכשיו, אני יודע מה, $500 לפחות לעת אתה תמחה לי.
תן לי לעבור את הדין. תתחנן, תשפיל קצת את עצמך, מה יקרה? רוב האנשים ימחלו. רוב האנשים יש להם לב טוב. ברגע שאתה משפיל את עצמך ומבקש מחילה, יגידו יאללה, בסדר, תהיה בריא, מחול. אני פעם, היה לי איזה בחור פה בנדלן, הוא עבד באיזה משרד. הוא היה חייב לבעל הבית שלו $2,000. נתן לו מקדמות בנדלן, אבל הוא עוד לא סגר עסקה. כל פעם נתן לו כל שבוע מקדמה, שהוא יכול לחיות. בסוף שכנעתי את הבחור הזה לבוא לישיבה. אומר לי, אבל איך אני אבוא לישיבה? אני חייב לבוס שלי $2,000. אמרתי לו, תשאיר את זה לי. קשרתי לבוס שלו, אמרתי לו, תשמע, הוא במילא אין לו את הכסף. הוא לא כזה מוכשר בנדלן. מי יודע אם בכלל יהיה לו להחזיר לך את הכסף. לפחות בוא נכניס אותו לישיבה, או יחזור בתשובה, ילמד כמה שנים תורה. כל התורה שלו יהיה לך בזה חלק שלא מנעת ממנו. כי אם אתה תגיד שאתה לא מוכל לו על הכסף, אני לא יכול לקחת אותו לישיבה. אי אפשר, הוא חייב לך את הכסף. לא, מאמו, והבן אדם, רק אחרי זה התברר לי שאומרים עליו שיש לו איזה $20 מיליון מזומן לבוס שלו, וזה אין לו דולר, הוא במינוס 2,000. מה עברתי איתו עד שהוא הסכים לתת לו ללכת לחודש בישיבה, ובסוף הוציא אותו מהישיבה, בגלל $2,000 האלה. שומעים? אמרתי לו, עזוב, עזוב, תחזור לישיבה, אנחנו נארגן לו את $2,000. לא, לא, אני. ניצל את זה גם, יצר הרע. חזר חזרה, אחרי איזו תקופה הייתי בארץ, פתאום אני רואה אותו בלי כיפה, מסתובב, שער עם ג'ל, טלטלים. רצח את הנפש. $20 מיליון יש לו בבנק, בשביל $2,000 הוא הוציא בן אדם מהישיבה והחזיר אותו להיות חילוני. מה יהיה למסכן הזה בעולם הבא? תחשבו רק מזה, רק מזה שיהיה לו ילדים חילוניים ומחללי שבת. מה יהיה לו לעשיר הזה בעולם הבא? ביום שהוא מגיע לשמיים, אומרים לו, רצח את המשפחה שלמה, כמה דורות, מה פתאום, מה לי ולהם? בחיים שלי לא נפגשתי איתם, את אבא שלהם רצחת, של $2,000, תתבייש לך. לא יכולת למחול? נתתי לך מיליונים כל שנה על $2,000, הוצאת בן אדם מישיבה? וזה לא, הוא לא יוכל לטעון, לא ידעתי מה החשיבות של הישיבה. תאמינו לי, הסברתי לו את זה טוב מאוד. והוא לא ויתר. תראו מה זה אנשים חולי נפש. מילא אין לך בעצמך מה לאכול, אז אתה עומד בניסיון. אני מבין. יש לך $20 מיליון, יש לך בניינים, נדלן, עניינים. היום בטח זה שווה פי 100 ממה שאז היה. אז זה לא היה שווה כל כך הרבה, כן? ממש סיימנו. תורת אמת הייתה בפיו, כתוב במלאכי ב', פסוק ו'. תורת אמת הייתה בפיו, ועוולה לא נמצא בשפתיו, כי מלאך השם צבאות הוא. אם אתה לא שקרן, ולא זייפן, ולא מסלף, ולא מגזים, ולא משקר, הקדוש ברוך הוא קורא לך מלאך. כי מלאך השם הוא. לפי שאין כל המחשבות אמת, מי שכל היום חושב שקרים וזיופים והונאות, בחלומות שלו שהוא חולם יש הרבה שקר מעורב. מי שאדם נקי וישר וזך, כל החלומות שלו הם נבואות. עכשיו הוא חולם על איזה משהו, בדוק שזה מסר משמיים. אבל מי שכל היום משקר ומרמה אנשים, כמעט כל החלומות שלו שקרים. להפך, השטן מתעלל בו. מביא לו כל מיני דמיונות. זאת אומרת, מה שאתה חושב ביום, לפי זה גם מחליטים איזה חלומות לתת לך בלילה. מדבר שקר תרחק, כי שכר האמת גדול מאוד. תלמד תורה שתדע את האמת, וללמוד תורה לעולם לא תדע את האמת האלוקית. לעולם. אל תבוש לקבל את האמת אפילו מהאדם הכי קטן שיש. אל תודה או תכחיש לפי מי מדבר. זה דבר מאוד בזוי. מה, כבוד הרב, זה גוי! אז מה? הרמב״ם הביא ראיות מאריסטו, מה, אתה יותר טוב ממנו? מה, הרמב״ם היה חסר לו יהודים להביא מהם ראיות? הוא היה צריך להשתמש באריסטו ובכל מיני מדענים יוונים? אלא מה, הרמב״ם רצה ללמד שהאמת היא מעל הפוליטיקה. זה לא משנה מי אמר. גם היום בממשלה שלנו יש ימין ושמאל. אם עכשיו איזה ימני יביא איזה הצעת חוק, זה נדיר שאיזה שמאלני יצביע בעד. גם אם השמאלני הזה בעד ההצעה, בגלל שזה בא מימני, הוא מכחיש.
זה לא חוק טוב. אבל אם הוא היה ישר, הוא היה מצביע בעדו. אומרים לו, מה, אתה שמאלני, מה אתה בוגד? למה בוגד? זה חוק טוב. אני אידיאולוגיה הפוכה ממנו, אבל זה טוב לטובת המדינה, אני מצביע בעד. רוב הפוליטיקאים זה הכל, אתה תצביע איתנו, פעם הבאה נצביע איתכם. בלי קשר לאמת. זה כלל לא שייך האמת. מחללים, לא מחללים, זה לא מעניין אותם בכלל האמת. תצביעו לנו על התקציב הזה, נצביע לכם על חוק הגיוס. ומה עם האמת? מי מעניין אותו האמת? זה יכול להיות גם בישיבות ככה. אתה 20 שנה בישיבה, בא מישהו חודשיים. יקשה לך קושייה, רק בגלל שהוא חודשיים בישיבה, אתה קוטל אותו. בסוף, אחרי יומיים משמיים, מראים לך שהרמב״ם שואל את הקושייה הזאת. אתה לא איש אמת. אתה לא תרוץ אחרי יומיים, תגיד לו, בואי נע, מכילה. כיוונת לדעת הרמב״ם. מכילה על כל מה שאמרתי לך, אני מתנצל. קושייה טובה. הראו לי משמיים שטעיתי. רוב האנשים לא ידעו. יעבירו, בדיל ויעבור. למה אתה לא הולך להגיד, מה, אני 20 שנה בישיבה, הוא צדק? רבותיי, יושר, זה לא פשוט. אך, טוב, ממש סיימנו. אסור לשקר לא ליהודים ולא לגויים. גם לגויים אסור לשקר. גם גויים אסור להונות. גם גויים אסור להטעות. הבנתם? לא אסור. שארית ישראל, מי שישאר בימות משיח. שארית ישראל, לא כולם יישארו. שימו לב, שימו לב, שארית ישראל, אלה שנשארו אחרי שהשם ניקה את העולם מכל הרשעים, לא יעשו עוולה. הם כבר לא יעשו עוול, אל תדאג. ולא ידברו כזב, ולא יימצא בפיהם לשון תרמית. אחרי שהקדוש ברוך הוא ישחט את השטן, ואין עוד יצר הרע, והוא ניקה את כל הרשעים מהעולם, כל הגנבים, כל המחללי שבת, כל העובדי אלילים, העולם התנקה מכל הרשעים בעם ישראל, ומכל הרשעים באומות העולם. ועכשיו הקדוש ברוך הוא שחט את השטן, הכוונה ביטל אותו. אין יותר יצר הרע לגנוב, אין יותר יצר הרע לשקר, כולם מכורים ללימוד תורה. אלה שכבר נשארו, לעולם לא ישקרו. תאר לך איזה חיים נפלאים. אתה עכשיו נותן לבן אדם סחורה, אני אשלם לך מחר בארבע. אין שום בעיה, כך אדוני. לא מכיר מי זה. אתה לא צריך לדאוג, אין לו יצר הרע לגנוב. אין, לא קיים. כולם ככה. מחר הוא מגיע בארבע עם הכסף. אתה לא צריך לברר לפרטים, תראה לי תמונה של הרישיון, תן לי ערבון, תביא עדים שימליצו בעדך, תן לי מכתב מהבנק, כלום. כך, תביא מחר את הכסף, אין בעיה. העולם יהיה עולם אחר. השאלה אם אנחנו נזכה להיות בעולם הזה. יהיו דוד המלך פה, יהיה לך שמואל הנביא, משה רבנו, מה אתה חושב, זה צחוק? אתה תהיה נוחל כל היום מרמי אנשים בבסטה שלך ואתה תעמוד ליד דוד המלך, אתה חולם. אם אתה לא תהיה ישר, רבותיי, אנשים מזלזלים ביושר. רמאויות, כל היום בביזנס. עכשיו הייתי באיזה מקום, איזה מישהו אמר לי, אם תדע מה עושים פה בביזנס, לא תאמין. אנשים שבאים להתפלל נץ, וכל היום מרמים בביזנס. נורא והיום. שמעון בן שטח, רבי שמעון בן שטח קנה חמור מערבי, שמעלי. הערבי שכח להוריד, היה עליו שרשרת עם יעלום. אמרו לו התלמידים, תראה רבנו איך השם אוהב אותך. טעות של גוי, לא חייבים להחזיר, הגוי איבד את זה, מצאת, זה שלך. אמר להם, אני קניתי חמור, לא זכור לי שקניתי יעלום. הלך עד לערבי הזה מרחק רחוק והחזיר לו את היעלום. צעק הערבי הזה, ברוך אלוקי שמעון בן שטח. עשה קידוש השם בכל העיר. שומעים? אני אספר לכם סיפור דומה שהיה, רבותיי. היה במרוקו רב אחד שקראו לו הרב זריאן. יש הרבה מרוקאים, זה השם משפחה שלהם, זריאן. הוא היה אב בדין שם, דיין. יום אחד איזה מרוקאי מוסלמי אומר לשכן היהודי שלו, בוא נע, אתה דתי, אני סומך עליך, אנחנו שכנים הרבה שנים, אני נוסע למכה לרמדאן. אני שם אצלך את כל הכסף שלי.
אם לא חזרתי עד הרמדאן הבא, שנה הבאה, הכסף שלך, סימן שהרגו אותי בדרך או קרה. היה לפני 60-70 שנה. לא היה עולם כמו היום. על חמורים, על סוסים. אם לא חזרתי, מתתי, זהו, קח את הכסף. אם חזרתי, תחזיר לי. אומר, אוקיי, בסדר. היהודי ראה 10 חודשים, הוא לא חוזר, כבר חגג. וואו, השתשרתי. פתאום הופיע. הופיע מהר פרן. ישמעאלי חזר. אז המרוקאי הזה קיבל קריזה. הוא אומר, מה עכשיו באת לנו? לא יכולת עוד חודשיים להתעכב? בקיצור, הערבי בא אליו, אהלן, יא אחי, איפה הכסף שלי? איזה כסף? מה, אל תעשה משחקים, כל החסכונות שלי אצלך. אדוני, אתה משוגע, מה הכילו אותך שם? מכחיש. כבר איך אומרים, העין שלו על הכסף. הערבי השתגע, אומר לו, מה, גם בכם אין אמונה, אתם יהודים מסקנים, גם אתם גנבים, אלה, חשבתי, הערבים פה כולם רמאים, עליכם שמחתי. אומר לו, אתה שיקור, אתה משוגע. קיצור, מה עשה הערבי? הזמין אותו לבית דין של הרב זריאן, הערבי. נכנסו לבית דין, שואל אותו הרב זריאן, אתה ישמעאלי, תגיד, יש לך איזה עדים? שראו שנתת את הכסף? לא, נתתי לו בינינו. יש לך שטר שהוא חתם, שהוא חייב לך? לא. איך אתה מצפה ממני לפסוק, אם אין לך שום ראיה שנתת לו את הכסף? כל אחד יכול לטעון כזו טענה. משהו, מישהו ראה, אפילו עד אחד, משהו שנשמע? אין לי, כבוד הרב. לא חלמתי שגם היהודי הזה ירמה אותי. עכשיו, הרב זריאן הוא לא טיפש, הוא יודע, בן אדם לא בא מעליל על מישהו, אתה חייב לי. היו דברים. אבל מצד שני, הוא צריך להוציא את זה עכשיו מהיהודי. אומר לו לערבי, תצא בבקשה 5 דקות החוצה, תן לי לחשוב. יצא הערבי, אומר לו הרב זריאן ליהודי, וואלה, שיחקת אותה, אחי. תן יד, כל הכבוד, הכנסת לישמעאלי הזה עם מחשמם, כל הכבוד. כמה הוצאת ממנו? אומר לו, כבוד הרב, זה כזה מטומטם זה, לא ביקש עדים, לא אומר תחתום. כמה הוצאת ממנו? 60,000. דרם, לא יודע כמה. אומר לו, נבל שכמוך, לא שמעת שכתוב בתורה שאסור לגזול מגוי? לעונות גוי אסור, לשקר גוי אסור. חילול השם כזה אתה עושה? קרא לערבי, כנס, אחמד. אל תדאג, הנה הוא עכשיו הולך להביא לך את הכסף, אם לא, אני לא אתן לו לדרוך פה בעיר. נוציא נגדו מכתבים. ההוא איזה בושות, עכשיו הרב נגדו, וזה מהר הלך, הביא את הכסף באבל וחפוי ראש. מה עשה הערבי? הלך לקח חלק נכבד מהכסף, בא למאפייה של היהודים, איפה שהיו אופים לחמים, חמים ככה מהתנור, קנה מאות לחמים, פתח דוכן ברחוב, והביא חמאה כשרה מהיהודים, היו עושים חמאה. כל מי שרצה בא לקח לחם וחמאה, זה היה מעדן. זה לא כמו היום אנשים מפונקים, סושי, מושי, כל השטויות. לחם וחמאה זה יעני משהו מיוחד. אמר, והיה צועק הערבי בהתרגשות, ברוך אלוקי היהודים וברוך הרב זריאן הצדיק. כל השבוע היה ככה מחלק לחמים וחמאה, יצא מזה קידוש השם. למה? בגלל שבן אדם צריך לדבוק באמת, לא להיות פוליטיקאי, הוא איתי, הוא נגדי, כמו כל הפוליטיקות שיש היום. תמנה את הרב הזה. לא, תמנה את הרב הזה, הוא לא משלנו, אבל הוא תלמיד חכם יותר גדול. מה השם רוצה? שיהיה תלמיד חכם גדול או תלמיד חכם קטן, רב העיר? אבל הרב הגדול הוא לא איתנו. הוא לא הצביע בעדנו. כל השטויות האלה שאתה רואה כל יום בעת, אתה משתגע מזה, איך זה אנשים ידרדרו לכזה שפל. שפל, נוראי. כמה זה מסוכן, הפוליטיקות האלה. אדם לא מרגיש איך הוא לאט לאט, הקרקע נשמטת תחת רגליו. אני מסיים, אני רוצה קודם כל לברך כל אחד ואחד מכם, בשנה טובה, כתיבה וחתימה טובה. יום שני הבא, לא לפספס את השיעור, זה שיעור לפני יום כיפור. וגם נדבר הרבה על תשובה ביום הזה.
כל דקה שאתם יכולים עכשיו להרוויח בלימוד תורה, עם דיסקים, במכונית, בבית, לפני שאתה נרדם, זה יכול להכריע את כל המשפט שלך לצד של זכאי. זה לא לזלזל. תורה, לימוד תורה כנגד כולם, תדעו לכם את זה. לימוד תורה כנגד כולם. וכל שעה זה 60,000 מצוות. תשים דיסק, תשמע כל היום, זה יכול להיות 600,000 מצוות, זה מכריע את כל הכף. תלמד עכשיו כל יום, עד יום כיפור, יהיה לך עוד 3-4 מיליון מצוות בתיק. מה אתה חושב, זה צחוק? זה יכול להציל אותך ממוות, זה יכול להביא לך שידוך, זה יכול להציל אותך ממחלות, מצרות, מתאונות, ממה לא. אסור לזלזל, צריך לדעת, כל דבר, את הכל יביא השם במשפט. הכל, אתה לא יכול לברוח מכלום, אתה לא יכול לחלל שבת ולחשוב שתצליח בסוף. זה רק עניין של זמן עד שתשלם את המחיר. אני אומר לכם, כולם להבין מה קורה פה, זה לא צחוק. וגם כן תשתפו חברים שלכם, מי שאתם כבר מתכתבים איתם עם הטלפונים וכל זה, תשלחו דרשות לעוד אנשים, תזכו אחרים. עכשיו אחד התחיל לעבוד איתו איזה יהודי, כלום הוא לא יודע, יש לו ילדה מגויה. הוא רק התחיל לעבוד, שבוע הוא עובד איתו, הוא הביא אותו היום אליי, לאחד על אחד, אחרי הדרשה באנגלית. דיברתי איתו, הוא הבטיח לי שעכשיו הוא הולך הלילה לראות 4 שעות תורה ומדע. זהו, הוא בדרך כבר. הנה, הציל את הנפש. לא היה לו כובע. הציל את הנפש. שמעתם? רוב הסיכויים שהמנם הזה עכשיו התחזק. לא תעמוד על דם רך, בא אחד עובד איתך, אתה מתחיל לדבר איתו בענייני דת, מיד תביא אותו אל הרב. או שתבוא, תגיד, שב פה. אתם זוכרים את אשר תשובה שהיה פה פעם לפני הרבה שנים? אתם הייתם ילדים. אשר תשובה היה לו ביזנס, דינה יכולה לספר לכם את הסיפור הזה. ובאה איזו ישראלית קיבוץ ניקית לעבוד אצלו במשרד. לגמרי אתאיסטית. לא רוצה לשמוע מידת בכלל. אשר תשובה ואחיו חיים, שעד היום הוא גר כאן ולומד אצל הרב חיים בכולל, הוא כבר היה בעל תשובה. והוא יום אחד אומר לה, אני רוצה שתראי את הסרט הזה, אינפורמציה אלוקית. את הסרט שהוצאנו הראשון, אינפורמציה אלוקית, קרוב ל-20 שנה. לא, אני לא מעוניינת. אומר לה, אני משלם לך על השעה הזאת. תקחי עכשיו את האוכל שלך, שבי, תראי במחשב את הסרט הזה, ואני משלם לך על השעה הזאת. מה אכפת לה? אוכלת, רואה קצת תמונות. שעה היא ראתה את הסרט, חזרה בתשובה מלאה. אמרתי לו, אתה רואה איך אדם חכם, יש לו מזכירות, פועלים, כמה אפשר בשניות להציל אותם. לא כולם רעים, רוב האנשים הם טובים, הם סתם תמימים, הם לא יודעים. מי שרע רע רוצה ללכת בשרירות ליבו, כן? אין מה לעשות. אבל יש הרבה תמימים, אני אומר לכם, יש קיבוצניקים תמימים, יש כל מיני כאלה שבחיים לא שמעו, הם רק שטפו להם את הראש. הם רואים תכלית החיים, תורה ומדע, סרט על שבת, כל החיים שלהם מתהפכים. אתמול בהרצאה שלי במיאמי היו 10 גרי צדק מהתורה אין סיינס. 10 שהתגיירו בפלורידה בבית דין. 10. ציציות בחוץ, קנים, בחורה עם כיסוי ראש. אני אומר לה, את נשואה? אומרת לא. אני אומר לה, אז למה את שמה כיסוי ראש כזה? אומרת, זה צנוע. ואני בלב שלי אומר, אוי לבושה. אוי לחלימה. היום אתה מדבר עם אישה נשואה, מתחנן אליה שנתיים, תחסי את הראש. אפילו עם פאה היא לא מוכנה לפעמים. זאת היא רק התגיירה, שמה כיסוי, אני אומר לה, רגע, אבל איך תתחתני? כולם חושבים שאת נשואה. אבל זה צנוע. זאת אומרת, היא נותנת לי שיעור באמונה עכשיו. אם אני צריכה להתחתן, גם עם זה אני אתחתן. שמעתם? התמימות היפה של הגרי צדק האלה. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן.